אמרו, אני הולך לדבר על התמכרות להתנהגויות ולחומרים אסורים בקרב ספורטאים. אני רוצה כמה שאלות, ותוך כדי הרצאה ננסה לענות על השאלות האלה. קודם כל, למה ספורטאים בכלל מתמכרים לחומרים אסורים ולהתנהגויות? ומה זה בכלל התמכרויות התנהגותיות? האם קיימת התמכרות לספורט? האם ספורטאי אליט בכלל מכורים לספורט? הרי זה המקצוע שלהם, האם הם גם מכורים? ואיך כל הנושא של התמכרות לספורט קשורה לתופעה שאנחנו מכנים אותה תסמונת האצן או אופוריית האצן, ההיי הטבעי שנגרם לאצנים? האם קיים או קיימת התמכרות לדימוי גוף? אני כבר אומר לכם שיש מחקרים, כן, יש אנשים שמכורים לדימוי הגוף שלהם, ואולי זו הסיבה גם שהם מכורים לספורט גם בין היתר. והאם ספורטאים מכורים להימורים ולמין? איפה, אולי בגלל זה כל הוויאגרה, כל הנושא של המין. ואם כן, אז למה? למה הם מתמכרים להימורים? האם יש קווים דומים בכל הנושא של להיות ספורטאי ולהימורים? יש כמה קווים דומים. והאם מהצד השני, ספורט הוא יעיל לטיפול במכורים לסמים ולאלכוהול? אני כבר אומר שכן, יש תוכניות גמילה, שיקום, שנעזרים בספורט לגמול דווקא מכורים לסמים ולאלכוהול. אז השאלה הראשונה הייתה בכלל, למה ספורטאים מתמכרים? אז השאלה הזו צריכה להישאל לגבי כל בני האדם. למה אנחנו בכלל מתמכרים? כי ספורטאים לא שונים משאר בני האדם. כולנו נולדנו עם נטייה ביולוגית, פיזיולוגית להתמכר. אתם יכולים לראות את זה כאן. יש לנו במוח אזור שנקרא ה-reward system, שזה מערכת התגמול שלנו. זו מערכת שהיא פרימיטיבית, הישרדותית, שנועדה לעודד אותנו להתנהג בהתנהגויות שהן הישרדותיות עבורנו. כלומר, המערכת הזו נועדה שאם אני אוכלת, אז משתחרר לי דופמין, שזה נוירוטרנסמיטור, שהוא משתחרר במיוחד לאותו אזור של ה-reward system, וגורם לי עונג. וברגע שהתנהגות כלשהי גורמת לי עונג, אז אני רוצה שוב ושוב לחזור על אותה התנהגות. כלומר, זה מרכז שהוא פרימיטיבי שנועד לעודד אותנו לאכול, כי אם לא נאכל אז נמות, ולשתות, וגם לקיים יחסי מין, כי גם סקס מענג אותנו, כי אם סקס לא היה מענג אותנו, אז לא היינו ממשיכים לקיים יחסי מין, ואז היינו נכחדים. מה שאתם יכולים לראות כאן, הבנתי שזה מצביע, אם אתם רואים, יש כאן את ברגע שאני אוכלת אוכל, משתחרר לו הכדורים האלה, זה הדופמין, זה הדלק של מרכז העונג, וגורם לי עונג, בגלל זה עוגת תפוחים גורמת לי עונג, כי משחררת דופמין. אבל אם אני לוקחת סמים, ואם אתם רואים כאן, אדם שלוקח קוקאין, תראו כמה עונג, כמה דופמין משתחרר לו. זאת אומרת, מה אני אעדיף? אם אני יודעת שאני יודעת הטעם של עוגת תפוחים, ויודעת הטעם של קוקאין, וישימו לי קוקאין מול עוגת תפוחים, מה אני אעדיף מבחינה פיזיולוגית, ביולוגית? כמובן את התגמול רב העוצמה של הקוקאין, של הסמים. אגב, זה לא רק סמים. יש לנו, הבינו עכשיו במחקרים קליניים, שאותו מערכת תגמול גם פועלת לגבי הימורים. אדם שהוא מכור להימורים, התגמול רב העוצמה שמשחרר לו את הדופמין הוא כל כך רב, שהוא לא רוצה לא לשתות, לא לאכול ולא לקיים יחסי מין. כלומר, כולנו, יש לנו נטייה מראש פיזיולוגית להתמכר, וגם ספורטאים. השאלה השנייה הייתה, מה זה בכלל התמכרויות התנהגותיות? היום מחלקים את ההתמכרויות לשתי קבוצות עיקריות. ההתמכרות, הקבוצה הראשונה, רובנו מכירים אותה, זה הפיזיקל אדיקשן, זה כל ההתמכרות לחומרים, לסמים, לאלכוהול, לתרופות מרשם, שזה צרה צרורה בשנים האחרונות. הסוג השני של ההתמכרות, זה מה שנקרא התמכרויות התנהגותיות, הן נחשבות גם התמכרויות יבשות. זה התמכרות להימורים, למין, להיפרסקסואליות, מה שנקרא, לספורט. יש התמכרות לספורט, כן. לאינטרנט, למשחקי מחשב, קניות, עבודה וכדומה. אני רק צריכה לומר שלגבי ההתמכרויות ההתנהגותיות, יש חילוקי דעות בין החוקרים, האם באמת לכנות אותם סוג של אדיקשן, למעט אגב ההימורים. הימורים זה משהו מוסכם, גם ב-DSM האחרון, שהימורים זה עושה במוח בדיוק כמו שסמים עושים. אבל לגבי שאר ההתמכרויות ההתנהגותיות, יש חילוקי דעות, האם לכנות אותם בכלל להתמכרויות, או שמה מדובר בהפרעה של חוסר שליטה בדחפים. למעשה בשנים האחרונות החלה תשומת לב גוברת לגבי הפרעות נפשיות ייחודיות לספורטאים ובתוכם גם הפרעות של התמכרות לחומרים ולהתנהגויות. ומדוע חשוב לאבחן כל כך את הנושא של התמכרויות בקרב ספורטאים מקצוענים וחובבים?
בגלל הנושא של הטיפול, דיברו כאן לפני כן על נושא של מניעה ודיברו בעיקר על נושא של אכיפה. וואדה מכווינה לנושא של אכיפה, כל הבדיקות של הדם, של השתן וכדומה. אבל אם אני מכור וזה חולי נפשי או הפרעה נפשית וזה מחלה של המוח, זה לא יעזור, אנחנו נתפוס את אותו אדם שוב ושוב משתמש בחומרים, או שוב ושוב הולך ועושה התמכרויות התנהגותיות, כי יש לו חולי. הוא צריך טיפול, הוא צריך ייעוץ, וזה כבר גישה אחרת שאנחנו צריכים להיות מודעים אליה. כמו שדניאל אמר בהתחלה, לא באמת יודעים מה שיעור הספורטאים שסובלים מהתמכרות. היום המילה התמכרות זה יותר מינוח תיאורי. היום משתמשים במינוח ההבחנתי של הפרעת שימוש בחומר. אבל המסקנה, כפי שאנחנו יודעים גם מדוחות בעולם, שסביר להניח שיש הרבה יותר אנשים, כולל ספורטאים, שמשתמשים בסמים ועושים התנהגויות התמכרותיות, אבל אנחנו פשוט לא הבחנו אותם והם גם לא באים לטיפול. גם אם אנשים, אנחנו יודעים עליהם שיש להם הפרעת שימוש בחומר, רק אחד מתוך שישה אנשים שזקוקים לטיפול בכלל מגיע לטיפול. אין הרבה מחקרים בתחום הזה, בכלל גם של ההתמכרויות ההתנהגותיות וגם התמכרויות לחומרים בקרב ספורטאים. רוב המידע שאנחנו מקבלים זה המידע שאנחנו יודעים מהתקשורת. התקשורת, אחד הדברים שהחביבים עליהם זה לשים פפרצי ב-Rehab Centers, באותם מכוני גמילה, ולצלם כל מיני סלבס, ספורטאים שהם סלבס, לפני או אחרי גמילה. למשל, כמו שאתם רואים כאן, יש ממש אתרים באינטרנט שמדרגים מי הם 15 הספורטאים המובילים בעולם שהגיעו למכון גמילה. או מי הם העשרה גם כן, ויש תמונות שלהם וסיפורים שלהם ובכלל. כלומר, אנחנו יודעים הרבה מהתקשורת, ואם מקודם בפאנל הראשון היה לנו גם שחיינים אולימפיים, אז גם מקומם לא נפקד בנושא הזה של התמכרות לחומרים. הנה שלושה מובילים אולימפיים מאוסטרליה, אוקיי, שגם נזקקו גם לטיפול בהתמכרות. אז מה הם סוגי החומרים החביבים על ספורטאים? אז קודם כל זה כמובן משפחת הממריצים, מעוררים, הסטימולנטים, הקוקאין, מרדונה היה מכור לקוקאין, אבל גם מדכאים מרגיעים, כל כדורי השינה, שתדעו שספורטאים קשה להם לישון, והרבה מהם נעזרים בכדורי שינה ויכולים להתמכר לכדורי השינה. אותו דבר גם לגבי אלכוהול, שהוא גם סוג של מדכא ומרגיע. גם הם מתמכרים למשכי כאבים, לאופיאטים. יש להם כאבים, יש הרבה דלקות, יש קריאות של כל מיני דברים, יש כאבים כתוצאה מהספורט המאומץ, ולכן הם מקבלים גם תרופות מרשם ויכולים להתמכר אחר כך גם למשכי כאבים. כמובן גם קנאביס, קנאביס זה הסם הלא חוקי בינתיים, הנפוץ ביותר בעולם, גם בקרב ספורטאים. אחת הצרות שאנחנו רואים זה שהם מערבבים חומרים ביחד, המולטי סאבסטנס, אביוז, מה שנקרא, או פולי סאבסטנסס, שזו סכנה בפני עצמה. יש כאלה שלוקחים כדורי שינה יחד עם אלכוהול וכדומה, וזה יכול להיות סכנה בכלל. אז קצת מחקרים, באמת רוב המחקרים שיש לנו, אמרתי לכם תשומת הלב המחקרית והטיפולית היא רק בשנים האחרונות. אז באמת המחקרים רובה מהשנים האחרונות, אתם רואים כאן מחקר להתמכרות לכדורי שינה מסוג הבנזודיאזפינים, הבנזו, כן, בקרב ספורטאים, או למשל שימוש מופרז באלכוהול ספציפית בקרב ספורטאים. וגם אם דיברנו מקודם על סטרואידים, יש גם התמכרות לסטרואידים. אם אנחנו תופסים מישהו שוב ושוב על סטרואידים, צריך לבדוק, זה משהו נפשי, אם לא נטפל בו, אז אולי נמשיך ונתפוס אותו שוב ושוב על סטרואידים, כי זה חזק ממנו. זה תגמול רב עוצמה שמתרגלים אליו אחר כך, וצריך לטפל בשורש הבעיה, וזה שאנחנו ניתן לו עכשיו תיק פלילי, או נפתח לו תיק, זה לא פתרנו שום דבר אם מדובר באנשים עם התמכרות. אז לגבי ספורטאים יש הרבה מוטיבציות ולמה הם משתמשים בסמים, אולי הזכרתי מקודם, אין לי זמן להגיע לזה. אז ככה, השאלה השנייה הייתה, האם קיימת התמכרות לספורט? אז בעבר, בשנות ה-70, אמרו שספורט, זה, אפילו אם קיימת התמכרות, זה התמכרות חיובית. זה בניגוד לסמים, שזה התמכרות שלילית. זה היה גלאזר שדיבר על זה. אבל מהר מאוד התחילו חוקרים להתנגח בקביעה הזו ולהגיד, לא, אם זו התמכרות, וכל הצדדים השליליים של ההתמכרות, זה לא התמכרות חיובית, אפילו שמדובר בספורט. אם אתה מכור לספורט, אתה גורם לעצמך פגיעות פיזיולוגיות, נפשיות, ולסובבים אותך בין היתר. היום יודעים שאנחנו מדברים על התמכרות לאימוני ספורט, זה המינוח הקביל היום יותר,
ובודקים את הנושא הזה ויודעים שזה משהו גם שלילי. רוב, אמרתי, אין הרבה מחקרים בתחומים האלה של התמכרויות לספורט, אבל למשל דוגמה כאן, שני סיפורים אוטוביוגרפיות של שתי מכורות נשים לספורט, זה דיירי שהוא אי-בוק שהוא אונליין, וזה ספר שיצא גם כן על ידי נשים שהתמכרו לספורט בוקר, צהריים, ערב, היו מגיעות לחדרי כושר ומספרות את הסיפור שלהם. למעשה הנתיב להתמכרות לאימוני ספורט זה לא יום בהיר אחד, התחלתי להתאמן והפכתי להיות מכור, זה נתיב שנמשך לאורך זמן, זה כמו הנתיב של הסמים, שלא איך שבפעם הראשונה נגעת בסמים אתה הופך להיות מכור, גם כאן יש רצף של התפתחות של התמכרות לאימוני ספורט, אז בהתחלה זה מתחיל ל-recreational של use של צרכי פנאי, אחר כך לאימונים בסיכון, אחר כך אימונים בעייתיים, ובשלב האחרון זה הופך ממש להתמכרות. מה שצריך לקחת בחשבון שאנחנו הולכים לטפל באנשים האלה זה קודם כל להבחין באיזה שלב של התמכרות הם נמצאים, ואחר כך להבין שהרבה פעמים ההתמכרות לספורט היא שזורה גם בהפרעות פסיכיאטריות נוספות, כמו למשל הפרעות אכילה או שימוש בחומרים נוספים. איך אני יודעת ואיך אני מאבחנת מי שמכור לספורט? אז יש שאלונים שהם היום מתוקפים והם משתמשים בהם במחקרים. יש אפילו שאלון השלישי שם שהוא מיועד לספורטאי אליט. כן, יש ספורטאי אליט שגם הם מכורים לספורט. ובאמת במחקר שנעשה ב-2012, כשליש מספורטאי האליט באוסטרליה נתנו את כל הקריטריונים של היותם מכורים לספורט. עכשיו, מה זה התמכרות לספורט? יש הרבה קריטריונים, אין לי זמן כאן ממש לגוע בכל, אבל זה גורם לנזקים, זה גורם לנזקים גם אישיים, גם בתפקוד, גם במשפחה וכדומה, וצריך לתת על זה את הדעת. אז היו גם מחקרים, האם יש סוגי ספורט שונים יותר, שיותר יש להם סיכון להתמכר אליהם? אז הבינו כנראה במחקרים שיש יותר גם נטייה להתמכר לספורט אקסטרים, ספורט אתגרי. זה למעשה מחקר שנעשה על חבר'ה שמטפסים על צוקים. ראו שהחבר'ה האלה בספורט אתגרי, כנראה הספורט עצמו מהווה סוג של סיכון של התמכרות. ספורט אקסטרים, אגב, הוא הופך להיות חלק מהמיינסטרים, ובאולימפיאדה הבאה, נכון, בטוקיו, אנחנו רואים כבר שלושה סוגים של ספורט אקסטרים שנכנס לשם. החבר'ה שבוחרים לעסוק בספורט אקסטרים, מלכתחילה הם בסיכון, יש להם חיפוש ריגושים גבוה, חיפוש סכנות, אלה יותר גורמים בסיכון בכלל, אגב, להתמכר או להשתמש בהרבה מאוד דברים, וצריך לקחת את זה גם בחשבון. שוב, הזרקור שלי זה לא רק אכיפה, זה לא רק מניעה, צריך כאן טיפול וייעוץ ולהבין שאם אדם אני תופס אותו שוב ושוב ונותנת לו שוב ושוב כרטיס צהוב, או לא יודעת מה שקראתם לזה, או פותח לו תיקים פליליים, יש כאן בעיה עמוקה ביותר, ואם לא נאבחן אותה, אנחנו אולי נפגוש אותו שוב ושוב עוד ועוד. אז זה על גבי ספורטאים מקצוענים, גם יש בקרב חובבנים התמכרות, יש התמכרות לחדרי כושר, יש התמכרות לקרוספיט, זה מחקר שנעשה ש5% מבין החבר'ה שהלכו לקרוספיט הובחנו כמכורים. מה זה להיות מכור לקרוספיט? זה שאפילו שאני נפצע אני הולך וממשיך ואני מרגיש אשמה אם אני לא הולך וכדומה. ואז נשאלת השאלה, מה גורם לאנשים להתמכר לספורט? האם זה בגלל אותו מנגנון מוחי שדיברתי עליו מקודם, שמשחרר לנו חומרים נוירוטרנסמיטורים שגורמים לנו עונג והי, אוקיי? וזה בדיוק מה שמוביל אותנו גם לתסמונת האצן או אופוריית האצן. כן, כשאנחנו עושים ספורט ובמיוחד אחרי זמן מסוים, משתחררים לנו חומרים כימיים. האם זו הסיבה העיקרית להתמכרות שלנו? בין היתר כן, אבל יש גם סיבות נוספות. אז משתחררים לנו למשל אנדרופין. אנדרופין זה אנדומורפין, זה מורפיום טבעי שיש לנו בגוף. למעשה אנדרופין הוא משחרר כאב טבעי שיש לנו בגוף שהוא דומה ממש להרואין, למורפיום. ואין פלא שאנשים רוצים שוב ושוב להרגיש את האנדרופין הזה. אבל יש לנו גם דופמין שעולה וסרטונין שגורם למצב רוח טוב ונורפנפרין, נורדרנלין, אננדמיד. אננדמיד זה, אפשר לומר, החומר הטבעי הכי הכי נחקר לאחרונה, בשנים האחרונות. אננדמיד, מי שמצא אותו, חוקר ישראלי, פרופסור רפאל בשולם, שהוא חוקר את הקנאביס. האננדמיד זה הקנאביס הטבעי שיש לנו בגוף, שהוא משתחרר אצלנו בזמן דלקת למשל, או בזמן כל מיני אירועים מלחיצים, זה גורם לנו להוריד את הטנס, ומסתבר שהמבנה שלו הוא ממש דומה במבנה לקנאביס, ל-THC שנמצא בתוך הקנאביס. כלומר, אנחנו מקבלים בוסט של חומרים כשאנחנו עושים ספורט, ויש אנשים שמתמכרים כנראה לחומרים האלה. אבל האם זה רק התמכרות לחומרים? וקצת איתי הזכיר את זה מקודם, כי יכול מאוד להיות שזה לא רק בגלל החומרים האלה אנחנו מתמכרים, כי יכול להיות שיש סיבות אחרות, כמו למשל, יש מחקרים אחרונים שמדברים שיש התמכרות לדימוי גוף.
אתם יכולים לראות את זה כאן, זה נקרא אנורקסיה הפוכה, זאת אומרת אני יכול להיות ממש עם שרירים, אבל כשאני רואה את עצמי במראה, אני רואה את עצמי עדיין בגוף שדוף. למעשה התמכרויות לדימוי גוף זה חלק מספקטרום של הפרעות גוף דיסמורפיות, וצריך לקחת את זה בחשבון, כי כשאנחנו מדברים, בסדר, הבנתי, דקה. כשאנחנו מדברים על התמכרות לדימוי גוף, אז אולי זה אדם שהוא מכור, הוא מולטי אדיקשן. למה? יש לו התמכרות לדימוי גוף, יש לו התמכרות לסטרואידים, כנראה כי הוא נעזר בסטרואידים בגלל ההתמכרות שיש לו על דימוי גוף, והוא גם מכור לאימונים כי יש לו התמכרות לדימוי הגוף שלו. אז כלומר, הכל ביחד. ואז שאלתי את השאלה האם ספורטאים מכורים להימורים, גם כאן יש פחות מחקרים מאשר ההתמכרות לספורט, ורובם, אגב רוב המחקרים זה על סטודנטים במכללות שלומדים ספורט, או סטודנטים אתלטים, או אדולסנס, או מתבגרים שהם עוסקים בספורט, ויש גם מעט מחקרים על ספורטאים מקצוענים. אבל יש מחקרים, למשל המחקר האירופאי הזה, שהראה למשל, גם זה וגם המחקר הבא, שהראה שאצל ספורטאי עילית, יש התמכרות להימורים, והיא אפילו קצת בשכיחות שלה גבוהה יותר מאשר האוכלוסייה הרחבה. וגם כאן הרבה אנחנו יודעים מהתקשורת, הנה עשרת המאמרים הגדולים בתולדות הספורט, במיוחד אם יש כאן חלק מהדמויות אתם מכירים, טייגר וודס ובכלל, וגם הסיבות אפס. הסיבות זה פעם אחרת, אני אגיע רק לשקף האחרון, רק שתדעו שספורטאים מעורבים בהימורי ספורט, ויש התמכרות גם לפנטזי ספורט, ויש התמכרות גם לסקס בקרב זה, בכלל אין מחקרים התמכרות לסקס בקרב ספורטאים, אבל יש כאלה שנצפו במקום זה. אגב, זה ספר שעומד לצאת בסוף החודש הבא של למר, תמיד הספורטאים אחרי שהם פורשים, הם עושים כל מיני אוטוביוגרפיות, כמה הייתי מכור לבכלל, וזה השקף הסיום. אז לסיכום, מה שאני אומרת כאן, המוסר הסקל שלי, להעלות המודעות לנושא ההתמכרות לחומרים, להתנהגויות בקרב ספורטאים, חובבנים ומקצוענים, לדעת שרק אכיפה זה לא דבר שיעזור, צריך ייעוץ, צריך טיפול, צריך להתאים את הטיפול לשלב שבו נמצאים בהתמכרות, וצריך לקחת גם בחשבון כל נושא של תחלואה כפולה, כי הרבה פעמים זה הולך ביחד, אני מכור להתנהגות, אני מכור לספורט, אני מכור גם לחומרים, אני מכור להרבה מאוד דברים. תודה רבה.